תרגיל חילופי לבייספס יהיה עם הידית של הדלת. גם פה אני אכניס את זה, דודו, שניים, את אחד, ושוב, אם זה קשה או קל, בהתאם. מתח נותן את את השינוי בדרגת קושי. פה, בדיוק, פה אני הולך ממול, רגל קדימה, הרגל שעובדת עם היד באותו שניהם קדימה, ואני מחזיק מפה, היד ישרה קצת, ואני עושה את זה. התרגיל הזה עובד בעיקר על הראש הארוך של הדוזרוי. זה בגלל המנח, כי גיד אחד מגיע לפה, גיד אחד מגיע למטה. אוקיי? וזה ברגע שאני מיישר, הראש הארוך שהוא החיצוני יותר, עובד חזק יותר. וזה חשוב, כי באופי הרגיל שלו, הבייספס עובד יותר עם הראש הקצר. בסדר? זה התרגיל. גם תרגיל נהדר, ישר מרגישים פה את העבודה. זה גם כן. יד יד או שתי הידיים ביחד. יד יד יותר נוח בדרך כלל, המלצה בלבד.